לכל אנשים, כאן סדרה חדש של N, O ו-E. ואנחנו הולכים לעשות, כמו שהבטחנו לכם בסרטון קודם, לעשות חובה או ביצה לפרצוף. לא הלכנו עם חברים, רק בשבילכם. טוב, יאללה. אנחנו נעשה את ה... כבר תראו, זה יהיה הפתעה. זה הולך להיות חובה מצחיקה מאוד, שאני הולך לעשות אותה. אנחנו עושים את זה לפי הסדר של השם של הערוץ, N, O, E, שזה למי ששואל, נווה, אורי ואיתי. טוב. אז יאללה, בואו נתחיל. נווה הולך לעשות קטע, מה זה מצחיק כאן? אם האוטו יעצור. האוטו לא עוצר, אנחנו פאגים מחכים פה. אנחנו הולכים לחכות שהאוטו פה יעצור, נווה הולך לעצור את התנועה ולרקוד כזה כמו איזה סטלן, הכל בסדר, תודבום. ככה כמו איזה סטלן. אנחנו נחזור אליכם שאוטו יבוא. עזוב, אוטו בא. אני יודע. לא. הנה, הוא מחכה. הוא פאקינג עומד באמצע הכביש. עזבו, הוא ישתפן. ניתן לו עוד ניסיון אחד, ואז נעשה את זה. אנחנו נחזור אליכם שיגיע האוטו. הנה, אוטו מתקדם. נו! איזה אנשים. תעמוד באמצע. כן, באמצע. הנה, שתי מכוניות באות. לא, נווה, תעמוד בכביש. די כבר, איזה כוסית, אלוהים. הנה. זה הולך לקרות. יאללה ביי. אוקיי, אנחנו עושים עוד קטע פה של איתי עכשיו, כי אורי אחרי זה יעשה. מה זה נדיר? מטומטם. לא באופנוע. כן באופנוע. מה קורה, גבר? איזה טמבל, איזה סטלן. כמו שאתה עושה פרסה. מתלהב. ראית? אין נקודה או. איף יש רח של דשא. טוב, נחזור אליכם פשוט שאוטו יבוא. אוקיי, מכונית באה, הנה היא שם. אין נקודה או נקודה היא. לא, אתה אמור לעבור באמצע, לעמוד באמצע. איזה כלבה. איזה דביל, יאללה. כן. אוקיי אנשים, זה היה סרטון היום. מקווה שנהנתם. תנו לייק, תנו סאבסקרייב. זה באמת יעזור לנו. ונעשה לכם תכנים ממש טובים. יאללה ביי. ביי.